אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים, עם ישראל חי, בעליות בירידות גם בשעות הכי קשות, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, אז מי יכול עלינו? כי אין לנו עוד מדינה, תעשה שלום בינינו, שמור על ילדינו, כי לא עבדה אמונה. עם ישראל חי. עם ישראל חי. אור ארצי נחלתנו, לא תיבול כעת רוחנו, מסביב ברזל של חרבות. ויונה תפרוס כנפיים, התקווה בת שנות 2000, עוד נצא לשיר ברחובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו שקשה לראות. לביחד אף אחד פה לא בועט, שישרפו המלחמות.